הפחתת מונופול. כן, אנחנו רוצים לומר שלום למנהל היחידה הכלכלית במשרד מבקר המדינה, צבי וירטיקובסקי. שלום לך ולמאזינים. תשמע, האמת שיותר משהדוח הזה חושף, הוא מאשר ומאשש המון המון דברים שידענו, שראינו לאורך הדרך. נכון. אנחנו, מצד אחד זה לא חדש, אבל מצד שני, הדוח מצביע על הצורך של הממשלה לשנס מותניים, ולעשות פריסט על מנת לשנות כיוון. ולפתור את הבעיות שבהם המערכת הזאת מדשדשת. אני חייב לומר שאתה משתמש בשפה מאוד עדינה לשנס מותניים. כשאני קראתי את הדוח, נראה לי כאילו הממשלה שלנו עשתה מהגז חלטורה אחת גדולה. לא בטוח שצריך לקרוא לזה חלטורה, כי בסך הכל הרבה מאוד אנשים מעורבים וכל אחד מנסה לעשות את חלקו. אבל באופן פרדוקסלי, כשיש הרבה מאוד גורמים שכל אחד פועל באופן עצמאי, מושך לכיוון שלו, אין תאום, אין שיתוף פעולה, המערכת הזאת לא מתקדמת. התוצאה היא מדיניות חלקית, הסדרה חלקית וחוסר נועלים מספיקים, כמו לעניין של שטרי חזקה ועיכוב בפיתוח משק הגז הטבעי. אם לא יהיה מנגנון שיגרום בצורה אחראית ועם סמכות לכל המאזרים להתכנס ולהגיע לשיתוף פעולה ולתאום, כדי שהמדינה הזאת תוכל להוביל את זה עם איזשהו גורם בראש שמוביל את המערכת הזאת, היא תמשיך לדשדש. זה מעבר לדשדוש. תשמע, אני אקח ברשותך כמה וכמה דוגמאות מתוך הדוח. קודם כל, אתם מאשימים את הממשלה ביצירת מונופול. היא שיצרה את המונופול, זה מה שאתם אומרים. מעבר לזה, נקודה, שמתי לב ככה על הגז שזורם היום בתמר. אתם אומרים, 12.5% תמלוגים נקבעו. זה בסדר. ממחיר גז טבעי בשוק, אתם אומרים, אין מחיר כזה. אף אחד לא קבע נוסחה, לא קבעו כלום, למעשה 12.5% מכלום, ממשהו שצריך להתווכח עליו. מאז שהחלה ההפקה ממאגר תמר, מתווכחים, ממה לחשב את ה-12.5%, ועד היום לא הגיעו להסכמה. נהדר. תגיד, משרד האנרגיה נמצא באופן טבעי במוקד, אנחנו תכף נשמע תגובה שלו, הוא כבר מגלגל את האחריות בעקבות הדוח, אבל גם משרד האוצר עשה הרבה שגיאות בדרך. נכון, תראה, משרד האוצר לדוגמה, הוא יושב ראש ועדת המחירים. הם במשך כשנתיים מקיימים דיונים על המחירים, ולא מגיעים להחלטה מה צריך להיות המנגנון שלפיו יקבע המחיר, מה צריכים להיות הקריטריונים כדי ליצור איזשהו מחיר ייחוס. ומה שאנחנו רואים בשטח זה מחירים עם הטיה מונופוליסטית כלפי מעלה, שכנראה מקורם בחוזים שנכתבו בין חברת החשמל לבין השותפים של המאגר של תמר, והמחירים האלה רוצים להשתמש בהם היום כנקודת ייחוס להמשך. ואם הם אלה מלכתחילה נוטים כלפי מעלה עם איזה מנגנון הצמדה מוזר למחיר מדד המחירים לצרכן בארצות הברית, אז המחיר ימשיך לעלות. ולכן על הממשלה לקבוע איזשהו מנגנון של לבחון את הצורך לקבוע מנגנון של פיקוח ואיזשהו מחיר שוק תחרותי באופן בלתי תלוי שאפשר יהיה למדוד אותו ולהתמודד מול המונופול החזק. בוא ברשותך נדבר רגע על שטר החזקה שמופיע בדוח שם במרכז. אתם אומרים רשלנות בעצם, משוות, חוסר מקצועיות, זו איזושהי התחייבות, איזשהו הסכם ל-30 שנה, כשאנחנו בכלל לא יודעים מה עושים איתו, אף אחד לא למד איך לחתום אותו, שנתיים מנסים לחתום אחד כזה. תראה,
אנחנו בסודו של דבר מדברים במדינה על משק צעיר יחסית בתחום הגז הטבעי, אבל עדיין המדינה צריכה לחסוך בדמי הלימוד, וזה לא פעם ראשונה שהמדינה חותמת שטר חזקה, ולכן היא הייתה צריכה לעשות את זה בנוהל מסודר, לתאם ולשתף את כל הנוגעים בדבר, וזה לא נעשה. אפשר ללמוד גם בחול, לא? אני חושב שיש כמה מדינות שכבר מפיקות גז. נכון, לא מזיק ללמוד מהניסיון של האחרים, כי לימוד מהניסיון העצמי לעתים זה יותר כואב. כן, יש תמה אחת שנמשכת 6 שנים, למרות שיכול להיות שהיא לא תהיה שווה הרבה בסוף, למרי בי, המחסן המרכזי שמדברים מ-2009 מנסים להוציא תמה, עד היום אין תמה. נכון, בוא תראה את התופעה. מנסים במשך שנים למצוא מאגר למקום יחסון אסטרטגי לגז טבעי במדינת ישראל. מה מתברר בסופו של דבר אחרי כמה שנים? שאין לזה התכנות גיאולוגית בגלל הלחצים והמצב של המאגר במרי בי. ואז אנחנו נמצאים מול מציאות שהיא מציאות אגומה. יש ספק אחד, ממאגר אחד, מצינור אחד עם קיבולת מוגבלת, שווה ללא גיבוי, ללא יתירות, שמסכן את הביטחון האנרגטי של מדינת ישראל, ואז לא גיבוי, לא דרך יחסון וגם לא דרך איזשהם מאגרים אלטרנטיביים או מתחרים, כי הפיתוח של הבארות האחרים מתעכב. טוב, האמת שאני יכול לדבר איתך עוד שעה ארוכה, יש לי כאן המון שאלות אחרי שקראתי את הדוח, אבל הייתי רוצה לשאול אותך אולי לסיכום, צריכה להיות הצבעה על מתווה הגז, המתווה הזה שווה שיצביעו או שצריך לעצור, לקחת עוד רגע אוויר ולהתחיל לטפל בזה אחרת? תראה, המטרה של פרסום הדוח הזה, ובגלל זה עבדנו קשה מסביב לשעון, זה על מנת להפנות את תשומת הלב של מקבלי ההחלטות שיש פה הרבה שאלות לבדיקה במקום לשיפורים, ואנחנו מקווים שמקבלי ההחלטות ייקחו את הערות של ביקורת המדינה לתשומת ליבם וישקלו אותם בחובת ראש, כי גם ואתן לך את זה לדוגמה, צריך לאזן גם מול האינטרסים של הצרכנים ולקחת גם אותם בחשבון במסגרת השיקולים לפיתוח הגז, משק הגז. בקיצור, אתה אומר, המתווה בעייתי כרגע בעיניך. יש בעיות. צבי ניר-טיקובסקי, אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. אני רוצה להביא ברשותך את תגובת משרד האנרגיה, לפחות את חלקה. והם אומרים כך, חברים, כאילו הם כבר בפתח הדברים די מגלגלים אחריות. כפי שקבע גם המבקר בדוח, יש ריבוי מאסדרים בסמכות ואף בלי סמכות. חוסר התאום ביניהם וקבלת החלטות נקודתיות ללא בחינת השפעותיהן על משק הגז הטבעי כולו, הם אלה אשר הגבירו את אי הוודאות והביאו לחלק ניכר מהליקויים שעליהם הצביע המבקר במהלך השנים. התערבו במשק גורמים שונים ללא סמכות וללא נשיאה באחריות. זאת הפסקה הראשונה. על אף התערבות זו עושה המשרד מאמצים רבים לקידום עצמאותה האנרגטית של ישראל ומשק הגז הטבעי, הן בהיבט התשתיתי והן בהיבט הכלכלי, כמובן ביעילות ומקצועיות ועוד ועוד. אני רוצה לומר שלום למי שהממונה על ההגבלים העסקיים, עורך דין דרור שטרום. שלום רב. תשמע, הסדרה היא סיפור חוזר בדוח המבקר, הוא אכן אומר...